הפרויקטור אומר, יש עומס גדול, אבל אנחנו לא קורסים במערכת הבריאות. אז בואו נראה מה אומרים בשטח. איתנו שניים, גילה היימס, שהיא אחות כללית בבית החולים רמב״ם בחיפה, וג'ידי זביזתי, אח אחראי במחלקת כתר מונשמים לגליל, בנהריה. גברתי ואדוני, בוקר טוב לכם. תודה שאתם איתנו. בוקר טוב. מה שלומכם ברמב״ם? וואלה, מרמב״ם שלומנו לא פשוט בכלל. אנחנו חווים עומס מאוד מאוד גדול. העומס הזה הוא מתבטא בעיקר בחולים מונשמים, בחולים קשים מאוד, בפריסה מאוד רחבה של חולים, הרבה מאוד קבלות, הרבה מאוד חולים שמתגלים במחלקות כל יום, ואנחנו חווים גל קשה מאוד מאוד. אבל את מרגישה את הירידה, את ההתמתנות, את המשהו, או שעוד לא? יש ירידה בכמות אנשי הצוות שחולים, ירידה משמעותית. אנחנו נמצאים היום עם 170 אנשי צוות פחות, היינו כבר ב-350, פחות אחיות שנמצאות בבית, שזה משמעותי עוזר לנו. מבחינת כמות חולים, באף גל לא היינו בכמות כזאת של חולים, נכון. היום, שלושה ימים, יש איזושהי ירידה לא מאוד משמעותית, להיות עם כמעט 110 חולים מאושפזים היום, זה לא פשוט בכלל. כן. מה קורה בנהריה, חבר? איך אתם מרגישים? עדיין אנחנו מרגישים את העומסים. העומסים הם מתבטאים ממש בכל המחלקות כמעט של הכתר. אני כרגע נמצא בכתר של המונשמים, במחלקת המונשמים. יש לנו בסך הכל איזה 13 חולים שהם מונשמים, חולים במצב קשה מאוד. בנוסף לחולים שמחוברים למכשירים, מכשירי חמצן באחוזים גבוהים, שגם הם לא מעט. בנוסף גם למחלקות האחרות של הכתר, הן גם עמוסות מאוד. עדיין אנחנו רואים מעט ירידה במספר החולים, אבל עדיין יש עומס אדיר בכל המחלקות. קרוב ל-100 חולים כרגע בבית חולים. תגיד שאתה שומע את הפרויקטור אומר שאין קריסה, אתה מחייך מתחת לשפם? אתה אומר בוא תבקר אותנו קצת? אנחנו רואים עדיין שיש עומס אדיר בכל המחלקות. אנחנו כרגע במצב שמרגישים שהעומס גם נופל על כל הצוות, הלחץ גם עמוס, כל המחלקות עמוסות, וגם הלחץ כבר מתחיל להשפיע על הצוותים. למרות שיש את התמיכה של ההנהלה, וגם של ההנהלה הבחירה שלנו, מפרופסור ברום, גם הנהלת הסיעוד, מנסים לתמוך, אבל עדיין אנחנו עומדים... לא פשוט, אנחנו עובדים לא פשוט. תגידי, גילה, מה אתם עושים כדי לעזור קצת לצוותים? זאת אומרת, יש איזו רוטינה שטיפה מוציאה אתכם מהרוטינה? איזשהו משהו שמאפשר לכם לנשום קצת, לתת, את יודעת, לתת אוויר? לא ממש, לא בתקופה הזאת. אנחנו, יש לנו צוותים שבעצם עוסקים בנושא של שחיקה, נוכחות של עובדות סוציאליות, פסיכולוגיות, במחלקות, שיחות עם אנשים, היה לנו יום המשפחה, קיבלנו גלידות, אני חושבת מחר איך להפתיע את המחלקות בעוד דברים, הרבה מאוד שיחות מוטיבציה, כל מה שמעניין את הצוות זה מתי זה ייגמר, וזה לצערי לא משהו שאני יכולה להגיד לו. אנשים שנתיים נאנקים, והסיבה שאין קריסה של המערכות, זה רק בגלל שאנשים נותנים מהמעטפת שלהם ונותנים את עצמם, מה שנקרא, נותנים את עצמם לדעת, ממש ככה. אז אנחנו מנסים לחבק ומנסים לעודד ומנסים לעזור. אין הרבה מה לעזור, אין הרבה מה לעשות. בית חולים צריך לתת את הטיפול המיטבי לחולים, כולם, לא רק חולי הקורונה, וזה לא פשוט. כן, זה לא פשוט. טוב, מה נגיד לכם? אני אגיד לכם מילה אחת, תודה. פשוט תודה על כל מה שאתם עושים ועושות ומעריצים, מעריצים אתכם, באמת. לא פשוט הדבר הזה, זו מלחמה בלתי נגמרת, גם שאין מלחמה, אתם במלחמה, אז עכשיו, אז בכלל. תחזיקו מעמד, והלוואי ויגמר מהר שתוכלו לצאת לחופשה קצת, נשום, להתראות, ביי ביי, שימו על עצמכם.